כל אירוע שיפורסם בקיר החברתי יופיע בציר החיים. שימו לב שרק מנהל הפרופיל, האדמין, יכול להוסיף אירועים דרך ציר החיים. כאן תוכלו לשתף אירועים מחייכם ביחד, לתאר אותם, להוסיף תמונה או סרטון, לתייג את הקטגוריה אליה האירוע משוייך, וגם כמובן להוסיף את תאריך האירוע שיופיע על ציר החיים. במידה ויש אנשים שתרצו לתייג שהם גם כן נוכחים באירוע, תוכלו לתייג אותם בתיוג. כעת תוכלו לראות את האירוע שפרסמתם על ציר החיים עצמו. שימו לב שכל אירוע שאתם מפרסמים ומתייגים תחת קטגוריה מסוימת, היא תופיע לכם גם בעמוד הביוגרפיה. זאת אומרת, באלבום של ילדות לצורך העניין, תופיע התמונה שהוספתם בציר החיים. שימו לב שבמידה והגדרתם שאתם צריכים לאשר כל פוסט שמעלים, יש להגיע לאזור ההתראות ולאשר את הפוסט על מנת שהוא יוכל להופיע גם על הקיר החברתי. כל אירוע שתפרסמו יהיה כמו עוד פרק חדש בספר החיים של יקיריכם.